כפרי נפרדה מהחבר שלה בשבילך? כן. ואתה יושב פה וסורג? המזגן פה מקפיא את ווילסון. ולי חם, אז סיכמנו שבמקום לחבות אני אסרוג לו. צא מזה. החלום שלך יתגשם, אהבה שחיכית לא רוצה אותך. אני צריך להשאיר את אופרי בעבר, צחי. בשביל העתיד הזה, תגיד לי? זה קשה, אני... בחיים לא פגשתי מישהי כמוה, שרואה בי דברים שאף אחת אחרת לא ראתה. אבל לא סתם חוויתי את החיזיון הזה של הגמל עם הגלימה, אני אומר לך, עכשיו זה כבר ברור לי. רגע, ניסן, היי, תהיה איתי רגע. תסתכל לי בעיניים, אוקיי? אתה מכיר אותי לא מהיום. אני תמיד אמרתי לך שאתה אפס, שלא תהיה לך חברה בחיים, שאתה תתחתן עם האוגרת שלך. נכון? אתה זוכר? זוכר. אני טעיתי, אוקיי? הנה, הנה מגיעה ההזדמנות. אל תוותר עליה, אתה בחיים לא תמצא עוד מישהי עם סטנדרטים כל כך נמוכים. אנחנו נשבענו, צחי. נשבענו שאנחנו פותחים דף חדש בחיים שלנו, ואתה הפרת את השבועה הזאת. תפקיד בסרט, זה הכי דף חדש. אני לא כמוך, צחי. אני לא מבטיח הבטחות ואז לא מקיים אותן, רק אני יכול להרוויח מזה משהו. אני אולי סובל עכשיו, אבל מהסבל הזה יצמח ניסן חדש. אתה לעומת זאת תמיד תישאר בן אדם קטן, אגואיסט ומפונק שמשקר לכל העולם בשביל האינטרסים שלו. למי שיקרתי? לסבתא שלך? שחושבת שאתה במחנה דיאטה? לאסי תשר שלא יודע שאתה זה שפרצת לו וגנבת את הכרטיס זיכרון במצלמה? לדנה? ששברה את הרגל בגללך והפסידה את התפקיד בסרט? שלושה אנשים. כולה שלושה אנשים, אתה אומר לי, כל העולם. בחודש האחרון. טוב, אני הולך לאכול. אתה בא לאכול איתי או שסבעת מלאכול לי את הראש? אני צריך לסיים את הכובע. אתה נדפקת לגמרי. אני נדפקתי. שמעת אותו מילסון? דבר איתי חופש, פרגן אהבה. אני לא רוצה לחיות בעונש, אז בוא נשבור את החומה. הם מדברים, אני שומע